ערב שבת שלום לכל בית ישראל, פרשת השבוע, מתחילים בסייעתא דשמיא, ספר חדש, ספר הגאולה, שבעזרת השם גם אנחנו נצעד לקראת הגאולה, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, יעקב ישוב וטוב באו. שימו לב, ספר הגאולה פותח במה? ספר הגאולה פותח בשעיבוד. כי אם אין שעיבוד, אין גאולה. אז את השעיבוד אנחנו כבר ראינו. אנחנו הפנים שלנו עכשיו לגאולה. ויאמן העם. ויאמן העם, זה היה הכוח, וזהו הכוח היה ויהיה. כוח האמונה. להאמין ולדעת שהמשיח צריך להגיע. חייב אדם להאמין. 13 יקרים של התורה הקדושה, כשחור זו משגיח, והוא אחד, שבשיעבו מלך המשיח. שעמדים עתידים לחיות. לחיות את זה. להאמין בזה. או שיוסף הצדיק אומר לעם ישראל, פקוד יפקוד אלוהים אתכם ועל ידי את עצמותיי מזה איתכם. פקוד יפקוד זה עניין של גאולה. אתם את עצמותיי זה עניין של תחיית המתים. כל אחד צריך לדעת. להאמין בזה באמונה שלמה, והגמרא אומרת במסכת סנהדרין. מי שלא מאמין בתחיית המתים, לא יקום בתחיית המתים. הר מינן, תראו איזה עונש. מה אתה לא מאמין בתחיית המתים? הוא לא יקום. וזה באמת הגמרא אומרת, שמי שלא מאמין בדבר לא יזכה לו. כמו שראינו, אומרת הגמרא, שם אצל השליש, שהיה רב ב- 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 בעם ישראל, ושלושת המצורעים, שהיו שם גחזי ובניו, והם הלכו ומצאו את מחנה הרם, שהשיבו את כל מחניהם, עם כל האוכל, באו והודיעו. אז כשאלישע הנביא שקרא לו המלך, ואמר לו, מה יהיה? אמר לו, מחר יהיה גאולה. והיה רעב נורא והיום. רעב שאנשים היו מתים, היו אוכלים בשר סוסים וחמורים. אז אמר לו, כעת מחר שאה סול לצהורים בשקל, בשער שומרון. אז השליש שעמד על ידו עוד צחק, אמר, אם יפתח השם הרובות בשמיים יהיה כדבר הזה, תגיד, אתה מדבר דברים הגיוניים, מה אתה אומר? אמר לו אלישע הנביא, כי בגלל שלא האמנת, תראה ולא תוכן. וכך היה לו, למחרת שבאו העם וירמסו העם בשער וימות. הוא היה שם, ראה, אבל דרסו אותו ברגליהם והוא מת. למה אתה לא האמנת? כל אחד צריך לדעת, חייבים להאמין, באמונת אומן, חוזק, להיות דבוקים בבורית, ואח, הוא אמר, ויהיו צבא ויעמוד. דבר אחד ודברו אחור לא ישוב רכה. כל מה שאמר הקדוש ברוך הוא, והבטיח, חייב להיות. אין דבר כזה לא יהיה. מה זה לא יהיה? מה זה חס ושלום בר מינן, כופר אדם הזה בבורית, ואח, כופר בתורה, כופר בנביא? זה צריכים, הרבה אמונה. אז כל אחד צריך לחזק את האמונה שלו, בפרט הפרשיות הללו, עכשיו, להחדיר בילדים, בסעודות שבת, סביר להם איזה שיבוד נורא היה, שלכאורה נראה שאין לצאת, מצרים, מם פתוחה בהתחלה, כותבים מם, פתוחה במצרים, מם פתוחה, וסוף מם סגורה, נכון? מם סופי, זה סגור. כניסה יש, מם פתוחה, ויציאה אין. אין, מעולם לא ברח עבד אחד ממצרים, חושפת כולה. איך אנחנו נצא כולנו? מה הגיון אומר? אי אפשר לצאת. אבל תגידו לי, יפלא מהשם דבר, גם היום אנשים אומרים איך נעבוד מול העולם, איך, תראה איזה נשק יש להם, תראה איזה כמויות מסביבנו, כל גויים סביבו לי בשם אדוני כי המילה, מילה אחת שם השם אני מחריט את כולם. לכן כל אחד צריך לדעת, להחדיר את האמונה הזאת בלב. בכל הגלויות שלנו היה נראה כאילו חס ושלום, עבדה תקוותנו בר מינן. לא חס ושלום, בר מינן. זה מי שתולה את ביטחונו בבשר ובדם, זה הוא צודק, אז מסתכלים בדרך הטבע. אנחנו מסתכלים על הבורא שהוא בעל הטבע, שהוא יצר את הטבע, שהוא קרא את הים לפנינו וביטל את הטבע. אין דבר כזה ים נקרא. הוא קרא את הים להראות לנו שאני קורא את הטבע לפניכם. הוריד לנו מן במדבר שזה לא טבע. ועשה לנו עני כבוד, זה לא טבע. שום דבר לא טבע. עצם קיומו של עם היהודי זה לא טבע. עצם הודעה שעכשיו אני מדבר איתכם, אנחנו חיים פה, סביבנו כל הזאבים הטורפים הללו, הרשעים ימח שמם ויאבד זכרם, זה לא טבע. זה ניסים של הקדוש ברוך הוא, הניסים של כל יום עמנו. כן, נתחזק באמונה. נתפלל לקדוש ברוך הוא שיושיע אותנו ויגאל אותנו גאולת עולם במהרה בימינו. שבת שלום וברכה, יזכו וימצאו.